שלום לכולם, כאן שלומי קינן. לפני שממשיכים, זכרו לעשות סאבסקרייב לערוץ וללחוץ על נוטיפיקיישנס, זה עוזר לקידום הערוץ וכך גם תוכלו לדעת מתי אני מעלה תכנים חדשים. זה קורה כל שבוע, שבועיים בערך. כמו כן, אנא עשו לייק לסרטון בו אתם צופים עכשיו, זה מסייע מאוד לאלגוריתם של יוטיוב להפיץ את התכנים האלה הלאה לעוד אנשים שמעוניינים ואוהבים לראות את זה. לינק לתמיכה בערוץ, קישורים לפודקאסט קלאסי קינן, לקבוצות הרלוונטיות בפייסבוק, וגם מומלץ במיוחד הקורסים הדיגיטליים, נמצאים למטה בתיאור של הסרטון. בקיצור, עשו סאבסקרייב, עשו לייק ותמכו בערוץ באמצעות הקישורים בתיאור של הסרטון למטה ביוטיוב. המשך צפייה מהנה. אז היום אנחנו נפגשים, קודם כל תודה שבאתם בתקופה הקשה הזאת שוב לעוד רגיעון מוזיקלי. אנחנו נפגשים באמת בשביל להירגע. גם אני בעצמי לא אדבר כמעט בכלל, אנחנו רק נשמע מוזיקה, ואני אגיד מה אנחנו שומעים, ואני לא אפרט יותר מדי. אבל אם אתם עוקבים כבר, זה בעצם הערב החמישי מהסוג הזה שאנחנו כבר מעבירים. ואתם רואים שאני מנסה, בהתחלה זה היה אוסף די מקרי, ולאט לאט אני מנסה גם לבנות קונספט, כי אני מתחיל להבין שזה הולך להימשך, ואני צריך להיות קונספטואלי. גם בשביל עצמי. אז בפעם הקודמת, למשל, דיברנו על מלחינים רוסיים. ואפשר להמשיך במלחינים רוסיים, ומשם להמשיך לאזורים אחרים שמשיקים באירופה, לרוסיה. וכך זה גם יהיה מעניין. אז אנחנו היום נתחיל, באיפה שהפסקנו, נמשיך ברוסיה. ונגלוש מרוסיה לעוד מקומות משיקים, מעניינים מאוד באירופה. ומשם כבר נוכל להמשיך לעוד דברים נהדרים הלאה. אז המלחין שדיברנו עליו בפעם הקודמת, אחד מהם היה רימסקי-קורסקוב, והיצירה שדיברנו עליו בפעם הקודמת הייתה שחרזאדה, ואם אתם זוכרים, עשיתי סוויטה שחרזאדה, מתוך הפרק השני של היצירה, בגלל שהסוויטה היא כאילו שקטה, אני פשוט הוצאתי את הקטעים הרועשים. אז עשיתי תרגיל דומה גם על הפרק הראשון של היצירה, כי הוא הרי גם לא פחות יפה. אז בואו, סוויטה שחרזאדה, בעריכת שלומי, מהפרק הראשון, של שחרזאדה, שפשוט הוצאתי את הקטעים הרועשים מדי, והשארתי את הקטעים המקסימים. באמת תתארסלו למוזיקה הזאת. זה מסע, זה באמת, אתם על ארסל על ספינה, והוא מתנועע ככה, זו המוזיקה. שימו אוזניות, תחבו את האור, תבינו את זה. לא צריך להסתכל, אני אראה רק את העטיפה של הדיסק. גרגייב מנצח, ואני באמת ערכתי, זה הרבה יותר קצר מהמקור, כי אני ערכתי החוצה את הקטעים הרועשים. בואו נאזין.
שחרזאדה, חימסקי קורסקוב, הים וספינתו של סינבד. ברור, נכון, ככה זה נשמע. והיינו גם שומעים את הסערה בים, אם לא הייתי עורך את זה החוצה ועושה מזה סוג של סוויטה נחמדה כזאת. ואני עושה סוג דומה של סוויטה נחמדה עכשיו עם עוד מלחין, שגם שווה לשמוע אותו שוב אחרי ששמענו קטע אחד שלו בפעם הקודמת. בואו נשמע עוד קטע שלו עכשיו, או בעצם שניים. אני מדבר על מוסורסקי. אבל מאחר ובאמת היצירה, לדעתי יצירת המופת הכי גדולה שלו, ואחת מיצירות המופת הכי גדולות בכלל, בכל המוזיקה הרוסית לדורותיה, זה האופרה בוריס גודונוב. קשה עד בלתי אפשרי למצוא קטע אחד מתוך האופרה שהוא שקט. כי היא לא כזאת. הפתיחה שלה מצד שני, היא כל כך מדהימה ביופייה ושקטה, אבל היופי הזה ממשיך בקושי דקה, או דקה ו20 שניות, ואז זה מתחיל להתפוצץ. אז אני נותן לכם את הפתיחה היפהפייה הזאת, ומחבר אותה מיד לפרק מתמונות בתערוכה, בעיבוד של רבל, שזה פשוט מאוד מאוד מתאים. אז בואו נשמע את זה מחובר. פתיחה בוריס גודונוב. בוריס גודונוב, ומיד אחריו המתים, או עם המתים, בשפה מתה, מתוך תמונות בתערוכה, בתזמור המאוד מאוד ידוע של רבל. שני קטעים נפלאים של מלחין נפלא, שבטח כדאי לשמוע את שתי היצירות האלה במלואן אחרי ההרצאה. ובשביל לסגור אולי את החלק הרוסי של הפעם הקודמת והפעם, פשוט אי אפשר בלי. בערבים מהסוג הזה שעניינם הוא מוזיקה שקטה ומדיטטיבית.
בלי הפרק השני מהקונצ'רטו לפסנתר, השני של רחמנינוב. אי אפשר. ואני בחרתי את ההייפר רומנטי, את לנג לנג ונגן את זה. כל כך יפה.
לפרק נהדר. ואיזו דרך יפה אני חושב לסיים את החלק הרוסי של המפגשים האלה. אנחנו אולי עוד נחזור לרוסיה, יש עוד המון מוזיקה נהדרת. להזכירכם, בצ'ייקובסקי בכלל לא נגענו. יש עוד הרבה מאוד. אבל אני רוצה לשם הגיוון באמת, ללכת עכשיו לאזורים משיקים. רוסיה היא לא רק מזרח אירופה, היא גם צפון אירופה. בואו נזכור, כל המוזיקה ששמענו, שאנחנו קוראים לה מרוסיה, באה בעצם מסן פטרסבורג. העיר הכי צפונית בעולם. העיר הגדולה, הכי צפונית בעולם. אז כן, מוזיקה מארצות הנורדיות, המוזיקה מסקנדינביה, ודאי שמושפעת מאוד מאוד מהאסכולה הרוסית ומהמוזיקה הרוסית בכלל, ובטח כשאנחנו מקשיבים למלחין כמו נגיד גריג הנורווגי, אנחנו שומעים מוזיקה רוסית, לא מרכז אירופית. שירה של סולוויג מפרגינט, בהקלטה של קריין, שמה שיפה בה שאין את השיר. זה עיבוד תזמורתי, שגריג עצמו אגב עשה. כי במקור זה מחזה של איבסן, והמילים מושרות. הגרסה התזמורתית היא כל כך יפה. בואו נאזין.
איזה יופי, איזה יופי. גם ההקלטה הספציפית הזאת של קריין, היא מומלצת כל כך, שמעתם את זה. כל הסוויטה נהדרת, גם שאר הדברים כאן של סיבליוס. אבל אם אנחנו במלחין הלאומי הנורווגי, למה לא המלחין הלאומי הדני? יש גם את נילסן. אמנם מאוחר יותר, אבל גם נפלא. נפלא, קרל נילסן, מלחין נהדר. והקטע שאני רוצה שנשמע היום הוא הפתיחה שנקראת הליוס, אל השמש. או שמש בעצם, הליוס. הרקע זה טיול לאקרופוליס ביוון. אשתו של נילסן, אשתו של קרל, בטח קראו לה גם נילסן, הייתה ארכיאולוגית. והוא התלווה אליה בחפירות ארכיאולוגיות באקרופוליס. והפתיחה, אוברטורה הליוס, היא מיועדת בעצם, זהו פואמה סימפונית, שהסיפור שלה זו תמונת נוף של יום, של צופה, של נילסן מסתכל על האקרופוליס, יום שלם, ורואה את השמש מהזריחה עד השקיעה על האקרופוליס. זו הפתיחה הליוס. אז אנחנו שומעים, זה מתחיל בזריחה או בשחר, עוד לפני הזריחה, ומסתיים באותו רגע בשחר שלפני הזריחה. ועל הדרך השמש זורחת ויש לנו פוגה נהדרת, פוגה לקרני שמש, ככה כינו אותה. בואו נשמע את הפתיחה הנהדרת הזאת של נילסן. זה מתחיל שקט, שקט כי אנחנו בשחר.
הפתיחה הליוס של נילסן, מלחין שבאמת הוא מתחיל להיות מוערך כמו שצריך מחוץ לדנמרק, אני חושב בתחילת המאה ה-21, סוף סוף. הפילהרמונית למשל ביצעה את השלישית של נילסן בפעם הראשונה, סוף סוף לפני 5 או 6 שנים. נהדר. מלחין נפלא פשוט. וטוב טוב שהעולם מבין את זה. אני רוצה לסיים, אני רואה את אמא שלי, את נעמה, מולי, וביום שני אני הקדשתי לשיר, ואני רוצה להקדיש לשוב את אותו השיר, כי זה שיר שמוקדש מבן לאם, או במקרה הזה זה לא מוזיקה קלאסית, אתם תסלחו לי, אבל זה אחד מהשירים הכי יפים שאני מכיר. ובאמת הוא נכתב במקור, פיטר גבריאל מקדיש אותו לאם, לא לאמא שלו, אבל האהבה פה, האהובה היא האמא. ואני חושב שהרבה מהקהל שלי היום גם יכול אולי להזדהות עם סנטימנט מהסוג הזה, בכל מיני סוגים ונגזרות. אני מקרין את זה מספוטיפיי, וזה איכות סאונד אמנם קצת פחות טובה, אבל הסיבה שאני עושה את זה בגלל שאני רוצה שאנחנו נוכל להקרין את המילים, כי המילים חשובות. Peter Gabriel, In Your Eyes. תודה רבה לכם, הייתם נהדרים. אמא זה בשבילך. I get so lost sometimes. Days pass and this emptiness fills my heart. When I want to run away, I drive off in my car. But whichever way I go, I come back to the place you are. All my instincts, they return. The grand facade so soon will burn. Without a noise, without my pride, I reach out from the inside. In your eyes, the light, the heat, I am complete. See the doorway, the thousand churches, the resolution of all the fruitless searches. Oh, I see the light and the heat. Oh, I wanna be that complete. I wanna touch the light, the heat I see in your eyes. Love, I don't like to see so much pain, so much wasted, and this moment keeps slipping away. I get so tired working so hard for our survival. I look to the time with you to keep me awake and alive. And all my instincts, they return. And the grand facade so soon will burn. Without a noise, without my pride, I reach out from the inside. In your eyes, your eyes, your eyes,
light the heat. Your eyes, I am complete. Your eyes, I see the doorway to 1,000 churches. Your eyes, the resolution. Your eyes, of all the fruitless searches. Oh, I see the light and the heat. Oh, I wanna be that complete. I wanna touch the light, the heat I see in your eyes. In your eyes. In your eyes. In your eyes. תודה רבה לכם. איזה שיר נהדר זה של גבריאל, איזה שיר נפלא. אז תודה חברי מתג היקרים, אנחנו נתראה שוב ביום שני, הקטע המומחה. אתם תקעו אותי ביום שני, שוב, ואני אשמח להיות מוכה. אז אנחנו נתראה. תודה רבה שלומי. לפני שנפרדים, תנו לי לספר לכם על הקורסים הדיגיטליים שנמצאים כבר ברשת. קלאסי קינן, הקורסים הדיגיטליים של שלומי קינן. הקורסים מיועדים לחובבי מוזיקה מעמיקים שרוצים לדעת יותר. המפגשים מועברים בלשון בהירה וקלה, בלי צורך בקריאת תווים או השכלה מוזיקלית. השיעורים כוללים גם המלצות על ביצועים והקלטות של היצירות. בכל קורס יש שיעור פתוח אחד לצפייה ללא תשלום, מה שאומר שזה שווה. אפילו אם אתם לא רוצים לשלם עליהם, יהיה לכם שם תוכן לראות בחינם. הקורסים שכבר יש, באך, מוזיקה מגן העדן. עמדאוס, המוזיקה האלוהית של מוצרט. מבוא למוזיקה של ריכרד וגנר. בטהובן, העוצמה והיופי. וחדש, מאלר, המשורר הסימפוני. כל אחד מהקורסים האלה יותר מ-15 שעות, וכל הזמן מתווסף גם עוד חומר. הקורסים עצמם דינמיים, ואני מוסיף להם הרצאות נוספות ככל שאני בעצמי עורך אותם. אז זה כל הזמן גם משתפר ומפתדרג. מי שמעוניין לבדוק, הקישור נמצא בתיאור של הסרטון בו אתם צופים עכשיו. אני מזכיר לעשות סאבסקרייב, לעשות לייק, ואנחנו נשתמע בפעם הבאה.